שלום לכם, לילה טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד נהיה עם כל אירועי היום, אבל קודם זה. אולי עבר לכם מתחת לרדאר, אבל אתמול בית המשפט המחוזי פסק להקל בעונשו של מחבל פלסטיני שדקר צעירה יהודייה בצומת מודיעין לפני כשנה. הצעירה נפצעה באורך בינוני בכתפה ורק בנס הוא פספס עם הסכין את צווארה. הסיבה שבית המשפט החליט להקל בעונשו ולגזור עליו רק 4 שנות מאסר היא, ואני מצטטת, הוא ביצע את העבירה על רקע מצב רגשי מורכב, דיכאון ומורכבות יחסיו עם אביו ממנו חשש שהביאו לרצונו לשים קץ לחייו. בחירתו לפגוע באדם ישראלי יהודי כדרך להביא למותו קשורה באיסור דתי על אובדנות והרצון שלו להביא כבוד למשפחתו בהיותו שהיד ולהגיע לגן עדן לאחר מותו. עד כאן הציטוט. הבנתם נכון, אנחנו מגלים חמלה והבנה למחבל כי הוא לא ממש התכוון לרצוח, הוא רק רצה דרך יצירתית למות מבלי להתאבד, וגם הוא בכלל רצה להביא כבוד למשפחתו. ואני חושבת שבית המשפט כל כך צודק. זה הרי רק ראוי ומוסרי שנסייע למי שחווה דיכאון ורוצה להתאבד בחברה הפלסטינית ולא יכול מטעמי דת. בואו, אם קשה לכם ודתכם אינה מאפשרת להתאבד, אנחנו בני העם היהודי נתרום את גופנו וחיינו למען זכותכם הצודקת למות. כאלה אנחנו, לפנק, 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 סטארט-אפ ניישן. נפגעת? התבאסת? לך לדקור יהודי, נתחשב בך בבית המשפט. ועכשיו ברצינות, טיעונים נפשיים להקלה בעונש יכולים אולי להתקבל, וגם זה במשורה במשפט פלילי. המלחמה שלנו בטרור היא מלחמה לאומית במכת מדינה. אי אפשר לשפוט מחבלים בכלים פליליים שיקומיים. אחרת מדינת ישראל הריבונית לא תצליח לעולם להביא להרתעה משמעותית מול המחבלים. נשמע פשוט, נכון? אבל נראה שהשופטים בישראל לא מבינים דברים פשוטים, כי אתם רוצים לדעת מה עוד? השופטים חייבו את המחבל לשלם פיצויים לנדקרת שכמעט ואיבדה את חייה ובמשך כל חייה תסתכל לאחור מחשש שמישהו עומד לדקור אותה, ו20,000 שקלים, שליש משכורת חודשית של שופט מחוזי. תתביישו. ועכשיו נשאר חדשות היום. קבינט הקורונה אישר את המתווה לפיו ישראלים יוכלו לחזור לארץ מבלי לעבור ועדת חריגים. במסגרת המתווה, מכסת הנכנסים ליום תעמוד על 3,000 בני אדם. רק מ4 יעדים ניתן יהיה להמריא, ארצות הברית, גרמניה, פריז וקייב. אלו גם היעדים היחידים אליהם מחוסנים יוכלו לטוס. שרת התחבורה מירי רגב החליטה שמספר החוזרים המקסימלי בשבוע הראשון יהיו 1,000 בני אדם ביום, והדבר ייבחן בהמשך. בתוך הדיון הזה, פרויקטור הקורונה פרופסור אש הציע על פתיחת השמיים לא לאפשר יציאה מארץ למטרות נופש עד אחרי פסח. עוד בנושא הקורונה, במעבדה המרכזית לנגיפים של משרד הבריאות אותרו באמצעות תהליך ריצוף 3 מקרים עם הווריאנט הניו יורקי, כולם בני משפחה אחת. המוטציה התגלתה לפני כ3 חודשים בעולם. הוא מצויה בעיקר בניו יורק. כפי שידוע לנו עד עכשיו, החיסון של פייזר מתמודד גם עם הנגיף הזה. לאחר ההחלטה שהלימודים בחטיבות הביניים יחודשו בתחילת השבוע הבא, במשרד החינוך החליטו החלטה נוספת מיום ראשון הקרוב, הלימודים במסגרות החינוך המיוחד ביישובים ירוקים, צהובים וכתומים בהירים. התקיימו במתכונת מלאה ולא במתכונת מקוצרת כפי שנעשה עד היום. ביתר היישובים הכתומים והאדומים התקיימו הלימודים עד השעה 14:00. לאחר שראש הממשלה נתניהו ושר החינוך גלנט הודיעו על הערכה של שנת הלימודים עד סוף יולי, מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד אמרה הבוקר שהיא מסרבת לאפשר את הערכת שנת הלימודים. לטענתה הלימודים בקיץ התקיימו כבשנים עברו, ובמסגרתם יופעלו קייטנות מסובסדות, ומורים שירצו יועסקו בהן. אנחנו בעד הבית ספר של הקיץ, אוקיי? בית יולי, שיקחו אפילו חודש שלם, מי שירצה יעבוד, ומי שלא, לא ירצה לעבוד, כפי שהיה בשנים קודמות. Yeah. הנה הפתרון. המורים שחוקים, התלמידים שחוקים, כולם עייפים. מה שצריך זה פשוט עכשיו לטפל בנפש של התלמידים, בצד הרגשי, בצד הנפשי, זה מה שצריך לעשות.
שוחרר למעצר בית הנהג החשוד בדריסת מפגין בירושלים בשושן פורים. בתאונה נהג ההסעות דרס צעיר שנפצע אנושות ונפטר מפצעיו. מהתחקיר הראשוני עולה שהוא חש סכנה לאחר שזרקו לעברו אבנים. הוא ניסה לברוח כמה פעמים ובסוף דרס לצערנו את אחד הנוכחים במקום. ועכשיו לפרסום של הלל ביטון רוזן כתבנו, המחבל רושדי אבו מוך, שהיה בין החוטפים והרוצחים של החייל משה תמם, השם ייקום דמו, באוגוסט 84, צפוי להשתחרר מהכלא בסוף החודש. משפחתו של תמם הגישה היום לשר הפנים אריה דרעי מכתב דחוף בדרישה לבטל את האזרחות של אותו מחבל, לאחר שהוא ביצע מעשה טרור. שר הפנים דרעי פנה לראש השבק בבקשה, בהולה לפעול לביטול האזרחות של הרוצחים. דרעי כותב במכתב לראש השבק שהמשפחה מבקשת לפעול לביטול האזרחות על פי סעיף 11 לחוק האזרחות, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. לסיום, תחזית מזג האוויר, מחר צפוי גשם בצפון ובמרכז שיתפשט ויתחזק לכל הארץ בערב ובלילה. בחמישי יהיה חורפי מהצפון ועד הנגב, ובחרמון ירד שלג. בסוף השבוע צפוי להיות נעים ונוח. עד כאן המיוזק שלנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לאפרת פינקל, הכתבת הפוליטית שלנו. לילה טוב. בואי נדבר פוליטיקה, הרבה סקרים גם אצלנו כאן בערוץ וגם בערוצים אחרים. איזו תמונה עולה מהסקרים? נכון מאוד, תראי, הסקרים השבועיים לא מראים תמונה אופטימית, ודאי אם אנחנו מסתכלים על מפלגת תלוי שיתון, למי. על הליכוד מדשדשת בסקרים, ודאי לא מצליחה לטפס. המצב הזה הוא מצב לא טוב עבור הליכוד, אני חושבת שזו תוצאה גם של הקמפיין בשטח שבאמת עדיין לא התחיל. יש איזו שתיקה לא ברורה של השרים ומין חוסר פעילות, וכרגע למרות שאנחנו רואים מהצד השני של הימין את הציונות הדתית יציבה מאוד על 5 מנדטים, כרגע זה לא מספיק בשביל לאזן, וכרגע לא נראית שום אפשרות כן, לשולחן להקמת ממשלת ימין. כן, ראיתי שהם אפילו קיבלו 4 מנדטים בסקר שהיה היום, כלומר, עוברים את אחוז החסימה וקצת, אבל כמו שאת אומרת, בעצם אין הרבה מאוד שינוי, והליכוד שמאוד מאוד רוצים להצליח להגיע ל-30 פלוס, באופן ככה שיאפשר להם הקמת קואליציה, לא מצליחים להניע איזושהי תזוזה. בהחלט, כרגע זה לא מתקרב לעבור את ה-30, ומבחינת הליכוד, ואפילו אפשר לומר מבחינת מחנה הימין כולו, התמונה הזאת היא מאוד מאוד מדאיגה. אפשר אולי להגיד שאם הסקרים יפעלו בצורה הפוכה, הרבה פעמים הרי אומרים שאם הסקרים נורא נמוכים, אז זה דווקא מביא ללחץ אצל הבוחרים, אז יכול להיות שבסופו של דבר ביום הבחירות אנחנו נראה תמונות שונות, ייתכן שהרבה מאוד אנשים יצאו להצביע, וכן תיתכן אפשרות של הקמת ממשלה של 61 של רוב ימני, כרגע זה לא נראה. חשוב להגיד במקביל אגב שיאיר לפיד, מפלגת יש עתיד, ממשיכה לעלות ומתקדמת בצעדים די בטוחים לקראת 20 מנדטים. מן הצד השני, מפלגת מרץ, פעם ראשונה השבוע בסגר של חדשות 12, לא עוברת את אחוז החסימה, כך שגם ההתחזקות של לפיד בסקרים לא מהווה בשורה מספיק טובה למחנה השמאל בגלל ההתרסקות של מרץ, וכרגע לא מן המחנה הזה ולא מן המחנה הזה לא נראית שום אופציה על השולחן להקמת ממשלה. האם זה אומר שמצפות לנו בחירות חמישיות? מוקדם להגיע ואפשר, מוקדם להגיד ואפשר רק לקוות מאוד שלא. כן, אם כי אנחנו רואים שהדבר היחיד שנשאר יציב זה שהעם בישראל חלוק, ושזה ממש שוויון בין הגושים פעם רביעית, בהחלט. ואני מניחה שזה יכול להיות גם פעם חמישית. בואי נדבר על הקמפיין של הליכוד שהזכרת לרגע, שלא הניע, יש בעיות כלכליות, בעיה לכנס את האנשים בגלל הקורונה. תראי, בעיות טכניות בוודאי שיש, ואגב גם שמענו היה אמור להיות כנס של הליכוד מחר. בבנייני האומה. נכון, פיזי למחלימים ומתחסנים, ובעקבות הרבה מאוד ביקורות, אגב בראש הביקורות היו ביקורות מצד המפלגות החרדיות, שנורא זעמו על כך שבעצם הם ניסו לקדם לכל אורך התקופה מתווים של חתונות, שהייתה מצוקה מאוד גדולה בציבור. לא נפתחו בתי הקפה, לא נפתחו המסעדות, ובמקביל לכל המאבקים העסקיים שקורים, איך יכול להיות שדווקא בדיוק האירוע הראשון יהיה זה? לחלוטין טעם לפגם. בהחלט, אז בעקבות כל הביקורות האלה, הכנס אכן בוטל. מה שנורא מעניין לראות, שייתכן מאוד שזה בגלל האופי באמת של הליכוד, שהמפלגה רגילה מאוד לכנסי שטח ופחות לפעילות דיגיטלית,
לא רואים כמעט, לא שומעים קמפיין, לא שומעים אמירות של שרים. תראי, יש קצת רעיונות של ראש הממשלה בתקשורת, ללא ספק רעיונות מוצלחים שעושים רעש, גם לטוב וגם למוטב. הייתה היום איזושהי שערה של, היה אמור להיות משודר קטע סטנדאפ של נתניהו בתוכנית בידור בסטנדאפ ניישן, והשופט החליט לפסול את זה כתעמולת בחירות, אז גם זה לא שודר. מצד השרים והח"כים שומעים שתיקה גדולה, ומה שנורא מעניין שגם בדיגיטל לא רואים פעילות מאוד רחבה בדיגיטל. אני לא יודעת אם זה עניין של חוסר תקציבים, או שאולי של באמת DNA של מפלגה. יכול להיות שמפלגות השמאל ב-DNA שלהן יותר רגילות לפעול בדיגיטל. כרגע הקמפיין הליכוד ממש לא מתניע. ייתכן מאוד שזו דווקא בשורה טובה עבור מצביע הליכוד, שאומרים, "אוקיי, אז קרים עדיין נמוכים, בגלל שהקמפיין לא התניע, ייתכן מאוד שבשלושה שבועות הקרובים, ברגע שהקמפיין יצא לדרך, כן. אנחנו נראה גם עלייה בסקרים. וכמו שאנחנו מכירים את התנהלותו של ראש הממשלה שוב ושוב, בשבוע האחרון הוא מטיל את כל כובד משקלו האלקטורלי וככה מנסה לגייס עוד קולות. המאבק המעניין בין המפלגות החרדיות האשכנזיות לבין מפלגת הציונות הדתית. בהחלט, יש כרגע זעם גדול. זה מאבק על לא הרבה קולות ובכל זאת, נכון? בהחלט, נראה שבאמת מספר לא גדול של קולות מקבל זרקור מאוד משמעותי. יש זעם הדדי מאוד גדול בין יהדות התורה לבין הציונות הדתית. תחושה שהמפלגות מנסות ככה לנגוס בקולות אחת של השנייה. ביום ראשון בשבוע שעבר יצא סגן השר פרוש מיהדות התורה לסיור ביצהר, שזה כן. יישוב שמזוהה מאוד עם הציונות הדתית. אגב, כמובן שבלשכת כן, אבל הם עשו את זה גם בבחירות הקודמות, בהחלט, בשלטים באזור צפון השומרון, בניסיון בעצם לגייס אליהם קולות חרדליים, מה שנקרא. נכון מאוד, ואכן באמת בלשכתו של פרוש טוענים שזה ממש לא פעם ראשונה, נכון. לא מדובר רק במערכת הבחירות הנוכחית, יש לו קשר ותיק וגדול עם מצביע ימין, והוא מחובר ככה לנושא של ההתיישבויות. בתגובה לזה ראינו שמצידו של בן גביר הודיעו שהוא יגיע ביום שישי הקרוב לסיור בבני ברק, מה שבאמת נראה כמו ככה ניסיון הדדי לחטוף את הקולות בחזרה. כמובן שבן גביר טוען שזה מה פתאום, והוא מסתובב בכל הארץ וכולי, אבל בוא נגיד מה, את הקולות של מי הוא בא לקחת בבני ברק. חשוב אגב להגיד שמכיוונו של סמוטריץ', הציונות הדתית, טוענים שבן גביר לא קשור אליהם, שזה בחירה לחלוטין חופשית של סמוטריץ'. מה יהיה? הם לא קשורים לצד הזה. להתנער מהילד הרע. מערכת של התנערויות אנחנו רואים פה. אפרת פינקל, הכתבת הפוליטית שלנו, תודה רבה. לילה טוב. אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. עכשיו לפרשנים שלנו, לילה טוב לגלעד איימן, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, ספוט תקשורת, ולילה טוב ליהושע מור יוסף, ממור יוסף תקשורת ואסטרטגיה. לילה טוב. תודה שהצטרפתם אלינו. בואו נדבר רגע על האסק, אווירת סוף קורס שיש עכשיו. מצד אחד אנחנו רואים שכל הזמן אנשים וילדים בעיקר נכנסים לבידודים, עם כל זה שיש חיסונים, בעצם ההדבקה נמשכת והולכת, ומצד שני, איזושהי תחושה שזהו, פותחים את השמיים, פותחים מסעדות, פותחים עוד בתי ספר. יהושע. נתניהו ישמח מאוד על התגברות והתעצמות האווירה הזאת של אווירת סוף קורס, מכיוון שהיא מלמדת על סיומה של תקופת הנגיף, וחזרה לחיים שגרתיים, כמה שרק הדבר אפשרי, בחסות חיסונים, אני חושב שעד אבל זה... אבל הוא משחק הוא בונה... באש. הוא משחק באש, הוא אגב אמר את זה בשיחה שלו עם העצמאים לפני מספר שבועות, עם אנשי עסקים, עם השולמנים, הוא אמר את זה, אז שהנגיף יכול לעלות והנגיף יכול להוריד, והוא בונה על זה עכשיו, שהנגיף יכול לעלות אותו, ולהביא אותו למצב שיהיה לו יותר מנדטים, מה שאנחנו רואים עכשיו בסקרים. אני אגב אישית חושב שהוא יביא יותר מנדטים, מה שאנחנו רואים בסקרים. זו הערכה די מבוססת, מכיוון שבדרך כלל הליכוד מקבל יותר מנדטים ממספר המנדטים שהסקרים חוזים רגע, לו. רגע, אבל השיח נתניה... של... אני מבינה לגמרי מה שאתה אומר, אבל סליחה שאני אומרת, זה נשמע לי פשוט ציני באופן נוראי. כלומר, אנחנו נמצאים באווירת סוף קורס בגלל שנתניהו רוצה שזה יביא אותו טוב יותר לבחירות? לא. אוקיי. מה שיש כאן זה התלכדות בין לוח הזמנים של המאבק במגפה, ההצלחה המטורפת של הבאת החיסונים לארץ וחיסון החברה הישראלית למעשה, עם לוח הזמנים הפוליטי. הבנתי. הוא מאוד מאוד קיווה שזה יקרה, והוא מאוד מאוד מקווה שזה יקרה גם ויגיע ממש בסנכרון מופלא, זה לא שהוא כיוון את זה. הבנתי. גלעד, אתה מסכים?
יש לי בעיה עם עצם ההגדרה, הצלחה מטורפת, כשאנחנו היום שומעים שאנחנו נמצאים ב-7% תמותה יותר ב-2020, לעומת השנה שקדמה לה, אז עצם ההזכור של הצלחה מטורפת ליד ההתנהלות מול המגפה הזאת, נראה לי אמירה קצת בעייתית. יחסית, הכל יחסית. אני הולכת לדבר עוד מעט עם שגריר ישראל באיטליה, שם יש להם כמעט 100,000 נפטרים, לא עליהם. יחסית להרבה מדינות, התמותה שלנו לא במצב טוב, אבל בתור הורה לילד בכיתה ט' שבשנה האחרונה למד אולי חודש בבית ספר, אני מאוד שמח שמתחילים לחזור לשגרה. אני מפחד, בניגוד לחינוך שצריך לחזור, אני מפחד שאנחנו רצים אולי קצת מהר מדי בשאר הדברים, יכול להיות מאוד שזה ישחק לטובתו של נתניהו, יכול להיות שזה יגרום נזק כל כך מהר, ואנחנו עוד לא יודעים מה, עוד לא את הנזק מה בעצם התוצאות של פורים, שנתניהו אולי בעצם זה ישתנה כל כך מהר שהדבר הטוב יהפוך להיות לדבר רע בסוף. זאת אומרת שבסופו של דבר... כן, אז גלעד, אבל אתה אומר... אז הבן שלך יכול לחזור עכשיו לבית הספר, מצד שני זה יכול להחזיר לנו את התחלואה, כמו שאנחנו רואים שקורה. הרבה מאוד הדבקות... אבל זה מה שקורה עכשיו, כלומר, רוב האנשים שנכנסים לבידודים זה בעקבות ילדים שנחשפו לחולים במערכת החינוך, זה מה שקורה עכשיו. במערכת החינוך היא מערכת שהיא צריכה ויכולה לעבוד בצורה טובה יותר, אולי צריכה לעבוד בקפסולות טובות, אבל מערכת החינוך בישראל, אנחנו עכשיו יחד עם מקסיקו, אולי אנחנו מחזיקים בתואר אלופות העולם בהיעדר ימי לימוד בבתי הספר בשנה האחרונה, ותלמידי חטיבות הביניים הם אלופי ישראל שהיא אלופת העולם. אז אני חושב שהעובדה שצריך להחזיר את הלימודים בצורה כזו או אחרת היא נכונה. האם עכשיו צריך להחזיר את המסעדות? האם צריכים להחזיר את מוקדי הבילוי? אני לא בטוח שאנחנו הולכים בקצב הנכון, אני מסכים שצריך לפצות, צריך לתת לאנשים את היכולת לחיות, אבל יכול להיות מאוד שההליכה הזאת כל כך מהר, אני מבין למה נתניהו עושה את זה. Okay. אני הייתי קצת חושש שמה ההתקדמות המהירה הזו תגיע עוד 3 שבועות עם מצב שיהיה לא הכי טוב, לא משהו דיבר לפני חודש וחצי שהוא סיפר לנו על העסקה המדהימה okay. שעושה עם פרק. יש עוד התייחסות קצרה שלך לשילוב הזה בין קורונה לבחירות, ונעבור לנושא הבא. אני מזכיר את זה שנתניהו ניהל את המאבק בגל הראשון של הנגיף, בסגר הראשון, לבד, כשהוא היה ממשלה במשלת מעבר, בלי גנץ בפנים ובלי אופוזיציה בתוך הממשלה. עכשיו כל מה שהוא עושה זה בגלל המאבקים הפוליטיים שאין לו ברירה אלא להתנהל מולם. מאוד יכול להיות שאם הוא היה לבד בממשלה הזאת, בלי בני גנץ וחבורת כחול לבן, הוא היה הולך על עוד שבוע המתנה עם פתיחת הלימודים במערכת המסחר, כמו שמשרד הבריאות היה מעדיף, ומביא את זה לפתיחה ממש צמוד ללוח הזמנים שהם רוצים, שגם הוא קרוב לבחירות. כן. מכיוון שאין לו את זה, הוא חייב לעשות שקלול פוליטי, ולהיכנע גם לגחמות של דוקטור יפעת שאשא ביטון, שהיא דוקטור לחינוך ולא לבריאות. איך, אבל... איך, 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 איך היא קשורה לזה? סלח לי, אני חייב... כאילו, כי היא הייתה, כי היא עמדה בראש ועדת קורונה, והמגמה שלה הייתה יחסית להקל בסגרים. אנשים חלפו מאז שיפעת שאשא ביטון בעצם רוקנה מכל סמכויותיה, אז בואו נשים אותה בצד. זה שנתניהו... אבל כל התקופה שהיא הייתה... כל התקופה שהיא הייתה... יפעת שאשא ביטון... רגע, רגע, בגלל שאתם בזום, אז אי אפשר שתדברו ביחד, אחרת זה ממש כיף. אני עכשיו שותק, עניתי. גלעד, במשפט אחד, כל תקופה שהיא הייתה בוועדת הקורונה, כראש הוועדה, היא הייתה לעומתית לממשלה, למרות שהייתה חלק מהקואליציה, היא הייתה לעומתית לממשלה. הייתה חודשיים, כן, גלעד תענה, ואני ממש רוצה... הוועדה הזו בעצם אחרי חודשיים, אחרי פעם אחת שהיא החליטה להשאיר, אני חושב שזה היה חדרי כושר פתוחים, הוועדה הזו בעצם רוקנה מסמכויותיה, וכל הסמכויות שלה עברו לוועדת החוקה. אז זה עדיין... אוקיי, אז אני חושבת שלדבר על יפעת שאשא ביטון אולי כשם קוד לכל מי שכל הזמן נלחמו בצעדים המניעתיים שהממשלה רצתה לעשות, אם זה בתקשורת, אם זה בכנסת, אגב, אם זה בבית המשפט, ואם זה היועץ המשפטי לממשלה, בואו נשים את כל... וגם לממשלה יש עוד הרבה מה לבדוק אחורה על מה שהם עשו. בואו רגע נעצור עם זה. ואני רוצה להראות לכם דברים שאמר השר אמיר אוחנה, השר ביקר את אריה שיף בבית שלו, הנה. הגעתי הבוקר לערד לבקר את אריה שיף, שהוא בין האזרח למופת. החובה שלנו כמדינה היא כמובן לספק ביטחון אישי לכל התושבים, אבל גם אם נכפיל את כוחות המשטרה, הרי יהיו אריה שיפים. זה לא יפסיק את העבירות, זה אולי יצמצם אותם. וכאשר המשטרה לא מצליחה להגיע למקום בזמן כדי לגדוע את האווירה באיבה, היא צריכה לגבות ולחזק את האזרחים שמגנים על עצמם, על חייהם, על רכושם. אילו אריה שיף היה מתעמת
עם העבריינים הללו, כשהוא איננו חמוש, אני חושש שהוא לא היה היום בחיים. טוב, אני מסתכלת על זה, וכמי שחושבת שלמדינת ישראל יש עוד דרך ארוכה מאוד לעשות בכל מה שקשור למשילות בנגב, להגיד על אדם שירה כך כמו שאנחנו רואים ברכב שנוסע, כשהוא לא בסכנה ולוקחים לו אכן את הרכב, אזרח למופת, ושיהיו עוד הרבה אריה שיפים, ושאת זה יאמר השר לביטחון פנים, בעיניי נראה, סליחה שאני אומרת, הזוי. יהושע. אני בדרך כלל מזדהה עם הרבה פעולות שהשר אמיר אוחנה עושה, וגם כשהוא היה בתור שר המשפטים, אהבתי מהלכים שלו. אני אבל ממש לא מזדהה עם הביקור שלו עם אריה שיף. אריה שיף נתון בהליך משפטי, בסוגיה מאוד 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 לא פשוטה בכלל, ואני ממש לא מתחבר לעניין זה, לא מצליח להבין את ההיגיון שבזה. עדיין גם בתקופת בחירות אני מצפה משרי ממשלת ישראל, לא משנה מאיזה מפלגה, לקורטוב של ממלכתיות, ואת זה אני לא פוגש כאן לצערי. גלעד. אחרי שניכם אני לא יכול הרבה להוסיף, ראינו את הסרטון, הכתב אישום הוא כתב מאוד מאוד מקל, אני חושב שהיה נכון ששר לביטחון פנים לא היה מתערב בנושא הזה, יש בו ריח של שיבוש הליכים, מעשה לא ראוי, לא נכון, עדיף היה בלי. בואו נעבור לעניין הבא, אני רוצה שתראו דברים שאומר השר לשעבר, השר משה ניסים, לגבי מנדלבליט, כאן בא הסיפור המרכזי. אם הייתי יודע על קלטת כזו שהיא כוללת דברים שמציגים את מנדלבליט בצורה של, הייתי אומר, אי ניקיון משפטי, אני אומר את זה מילים עדינות, בשום פנים לא הייתי בוחר בו. בשום פנים. וואו, זה דבר, זאת כותרת רצינית, וגם אהבתי את הסגנון בריטי מרוקאי, אי ניקיון משפטי, או לא, הוא לא מרוקאי, מאיפה או, הראשון לציון הרב ניסים? מאיפה הם? לא זוכרת. אני חושב שזה מתפוצה מעיראק, לא? עוד כראש פרויקט חכימה, אני לא זוכרת. בסדר, מה אתם אומרים, יהושע? גם פה עכשיו מסתכלים לאחור כאילו, ומתחילים לעשות חרטות. אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, היה אדם כשר וראוי כשהוא נבחר. היו אז כבר קולות נגד הבחירה שלו, הלכו לבגץ, למיטב זיכרוני, ובגץ דחת העתירות הללו. אני לא חושב שעכשיו זו הדרך הנכונה לבוא ולתקוע סיכות בבלון הזה שנקרא הייעוץ המשפטי לממשלה, למרות שיש הרבה מאוד מהלכים שאי אפשר לקבל. כל ההתנהלות סביב פרשת ליאת בן ארי, ואני כבר לא זוכר שאת כל השורה הארוכה של העמדות שהיו צריכים לשפטי המשלה. אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. אם הוא אומר בעצם, הוסתרו ממני, הוסתר ממני מידע בזמן נתון שיכול היה להשפיע על זהות היועץ המשפטי לממשלה, ואותו יועץ משפטי לממשלה הוא זה שעומד מאחורי החקירה באמת חסרת השוואה מבחינת הגודל שלה והמאמצים שלה כנגד ראש ממשלה, כשזה לפעמים ממש תיקים שפעם ראשונה פותחים נגד ראש ממשלה, ועילות שפעם ראשונה, אז אני חושבת שראוי שהוא אומר את זה. כן, יש טענות קשות מאוד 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 ומשמעותיות מאוד נגד כל ההליך המשפטי שמתנהל נגד ראש הממשלה, ונגד התיקים שהוא מואשם בהם, כמו שאמרת, יש שם פרשות, יש שם דברים תקדימיים ש... בשכל ישר לא היה אמורים לקרות, ולמעשה, היועץ, אני לא משפטן, אבל בשכל ישר אני אומר, היועץ המשפטי לממשלה גרר את מדינת ישראל למערבולת מטורפת, שאנחנו לא יודעים איך אנחנו יוצאים מנה, בשורה של תיקים מופרכים, שלא היה ראוי שהם ייבחנו בית המשפט, אלא יותר בסדר היום הציבורי ועל ידי משפט הציבור. כל זה לא מתחבר למה שעכשיו אומר השר לשעבר, השר המשפטים לשעבר, משה ניסים, שהיה חבר בוועדה שבחרה את מנדלבליט. אני לא חושב שאם עכשיו ימצאו שהוועדה שבחרה מנדלבליט מתחרטת, זה אמור להשפיע או להשליך משהו על התיקים המופרכים של עצמם, שהוגשו נגד ראש הממשלה. גלעד, ממש בקצרה, כי אנחנו כבר צריכים לסיים. קודם כל, הכל היה ידוע, הכל היה לשולחן, דרך אגב, אפילו היועץ המשפטי ויינשטיין, שהמליץ לסגור את התיק נגד מנדלבליט, אמר לראש הממשלה, נכון יהיה שהוא לא יפשיך לכהן כמזכיר ממשלה, וראש הממשלה החליט להציג את מועמדותו ליועץ המשפטי לממשלה. הכל היה ידוע. אז זה לא הכל היה ידוע, הקלטות לא היו ידועות. המהות הייתה ידועה, האשמות היו ידועות, שום דבר חדש, שום האשמה חדשה באמת לא צצה ועלתה עכשיו, ובסופו של דבר, אם רוצים להתווכח עם מנדלבליט, עם ההחלטות שלו, תתווכחו. אבל בסדר.
של דבר, המינוי שלו הוא מינוי כשר, היה כשר, יהיה כשר, ועוד שנה או משהו כבר מסיים את תפקידו, לא הרבה זמן. גלעד איימן, יהושע מור יוסף, תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיה איתנו דרור אידר, שגריר ישראל באיטליה, ואחר כך פסוקו של יום עם עמיחי שיקלי, כבר חוזרים. עכשיו אנחנו רוצים לומר לילה טוב לשגריר ישראל באיטליה, דרור אידר, לילה טוב דרור. בונסרה, שרה. בונסרה. אני מבינה שהלילה אתה אומר לנו לילה טוב מהארץ. באת להתחסן? בונסרה דה ישראלה. סי, אני הגעתי הנה לפני כשבועיים. כן. לקבל חיסון ראשון. יש מבצע אדיר של משרד החוץ, משרד ראש הממשלה, מביאים את כל השליחים הישראלים מכל העולם. מאפריקה, מאירופה, מאסיה, מדרום אמריקה, מאוסטרליה. כדי להתחסן, הם מתחסנים, ובאותו, תוך כמה שעות חוזרים גם במטוס, ומגיעים פעם שנייה. אני ביקשתי לראות את ילדיי, לא ראיתים חודשים רבים, ואז אמרו לי שעליי לשבת בבידוד, אז התבודדתי במלונית 10 ימים, היה נורא. כלומר, זה נחמד, אבל הרגשתי ממש בחלה. כן, ממש כמו משה בהר נבו, מגיע לארץ הטובה ונשאר. ממש השתמשתי במטאפורה הזאת. כן, הייתי, ראיתי את הים התיכון מהמרפסת, אבל יצאתי בסוף השבוע שעבר, התאחדתי עם ילדיי, היה מרגש מאוד, ואני נשארתי פה גם לחיסון השני, והשבוע יש לי כל מיני פגישות מדיניות, תוך כדי שגם מבור כלאי המשכתי לנהל את השגרירות, כי אפשר היום לעשות הכל בזום. אבל אוויר עד ארץ ישראל מחכים, אז אפילו זה שאתה נושם את האוויר של ארץ ישראל, זה כבר גם, גם מנחם. וגם מנחם. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על איטליה, מה קורה שם? אנחנו מבינים שיש שוב איזושהי עלייה בתחלואה, והחיסונים עדיין לא מספיקים לכל האוכלוסייה. אז איטליה ממשיכה באיזושהי שגרה, שמבחינתי שגרת זוועה, אבל יש כבר יותר מ-98 אלף מתים, לא עלינו. התחלואה יחסית היא לא בסיס שלה. יש איזושהי השלמה, אני רואה את זה לאורך כל השנה. אמרתי כך, שאם האיטלקים היו מתנהגים כמו הישראלים, וגם מפגינים, וגם מבקרים, אז היו הרבה הרבה יותר, מאות אלפי מתים באיטליה, בחילה זאת הם הרבה יותר ממושמעים. רגע, לפני שנייה, לפני החיסונים, מבחינת סגרים, כלומר, באיזה אופן הם ממושמעים, ומה אתה רואה את ההבדל עם מה שקורה כאן בארץ? כן, אז יש כל מיני סגרים, זה סגרים באים, סגרים נפתחים, אבל לאורך רוב הזמן יש סגרים. אלה לא סגרים של כל המדינה, אבל בואו נזכור שאיטליה גדולה מישראל אולי פי 13, ויש כ-20 מחוזות באיטליה, זאת אומרת כמעט כל מחוז הוא בערך בגודל של ישראל, או הרבה מחוזות הם כאלה, ואם כן, אז המחוזות עצמן יכולים להתנהל בתוך עצמם, לפעמים יש מחוזות שהם אדומים ואז הם סגורים יותר, מחוזות שהם כתומים וכן הלאה. מבחינת ונניח, ניתן דוגמה של מסעדות, אז המסעדות יחסית פתוחות עד 6, כי צריך לספק אוכל לאנשים שעובדים, אבל גם לימודים, לא תמיד יש לימודים. בקיצור, אנחנו נמצאים באיזושהי שגרה של מגפה, המשק ממש עוד לא התחיל להתאושש. כמה ממשלה חדשה, אני אגיד מילה על החיסון, אני אגיד על הממשלה החדשה, החיסונים, כל אירופה היא כאלה, לא היו חיסונים באירופה, לא היו מספיק חיסונים באירופה, הם הסתכלו עלינו בעיניים קלות, ועכשיו מתחילים להגיע יותר חיסונים. הייתה לי שיחה היום עם שר הביטחון, שר ההגנה האיטלקי, הוא אמר שהם למדו גם מישראל כיצד לפזר את החיסונים בצורה יותר יעילה. הם גם משתמשים בצבא כדי להוביל את החיסונים בצורה יותר יעילה. קמה ממשלה חדשה לפני כשבועיים,
ראש ממשלה חדש, מריו דרגי, שהוא כלכלן מוערך, הוא היה יושב ראש הבנק האירופי, כל הבנק האירופי, ובאמת הסיפור הוא כיצד מחלקים את כספי השיקום, מה שנקרא recovery fund של האיחוד האירופי, אנחנו מדברים על בערך 220-240 מיליארד אירו, לכן רצו כלכלן מוערך כמה ממשלת אחדות, זאת אומרת הצטרפו לשלוש המפלגות מהמרכז מול, הצטרפו שתי מפלגות גם מהימין, ויש ציפייה שעכשיו הדברים יסתדרו יותר לכיוון של שיקום, וגם לכיוון של יותר חיסון, אבל יש פה בעיה, אמרה לי גם יועצת הנשיא, שהיא אמרה, זה לא שיש לנו חיסונים ואנחנו לא מחסנים, פשוט לא היו לנו חיסונים. וזו סיפור מאוד מעניין, אני דיברתי בתקשורת כמה פעמים, ואמרתי, אני לא מבין מה הבעיה של ראשי האיחוד האירופי להגיע לראשי פייזר ולראשי מודרנה, ולומר להם, רבותיי, אנחנו במלחמה, כן. אנחנו נקנה מכם את הפורמולה ונייצר את זה, יש המון המון מפעלי חיסונים באירופה, ואז אפשר לייצר חיסונים לכל העולם. כן. אני כן שמעתי על כך שבממשלה החדשה הזאת, מתחילים לדבר גם על ייצור חיסונים. אז יש למה לקוות, כן. אבל בואו נזכור את הדבר הזה, שאני יכול לומר בפרספקטיבה שלי, וגם אני ער לביקורת שיש בישראל, קשה מאוד שאנחנו עושים השוואה בין מדינות למדינות, צריך להביא בחשבון גם את האוכלוסייה. כן. הישראלים באופן היסטורי, אנחנו פחות ממושמעים מעמים אחרים. כן. לכן קשה מאוד לאכוף פה את הסגרים, בסגר הראשון. הראשונים שקיבלו פחדו. חיסונים, ראיתי מישהו שכתב, הראשונים שהם מקבלים חיסונים ואחרונים לצאת מהקורונה, וכל זה רק בגלל ההתנהגות האנושית, אני ממש ממש מסכימה איתך. אבל תשימי לב שבגל הראשון, ממש לסיום, היינו, אנחנו צריכים לסיים. כן, בגל הראשון הפחד היה מחנך, כי עוד לא ידענו. נכון. ואז שמרו, ברגע שעברנו את זה בצורה כל כך מוצלחת, זה היה באוכרנו, אמרו, אז אין בזה שום דבר. כן. עדיין אני יכול לומר שרוב האוכלוסייה מהמבט שלי כן שומר, כן מתייחס ברצינות. כן. בואו נקווה שאנשים ייגשו להתחסן יותר ויותר. אני יכול לומר שאנחנו מקבלים המון פניות מהאיטלקים וגם מהאירופים, בקשה לחיסונים, בקשה להעברת חיסונים, לבוא, ישראלים פתאום נזכרים כן. בדרכונים שלהם ורוצים לבוא להתחסן, כך שבמובן הזה אנחנו אור לגויים. כן. צריך להעריך את הדבר הזה. דרור אידר, תודה רבה. תמשיך ליהנות משהותך בארץ. גרציה. מולטה סלוטה. תודה רבה. בואנה סלוטה. בואנה סלוטה. עכשיו אנחנו, כמו בכל לילה, לא הולכים לישון בלי קצת רוח. ואני רוצה לומר שלום ולילה טוב לעמיחי שיקלי, מספר 5 בימינה. שלום, שלום שרה. ועד לפני רגע ראש מכינת תבור. שלום. אז איזה פסוק בחרת לנו? אז אחד המזמורים האהובים עליי בספר תהילים, זה המזמור, מזמור נון א', כן, שבעצם אחרי שנתן הנביא מוכיח את דוד עם משל כבשת הרש, משל אדיר, כן, שהוא מספר לו שהיה איש עני ואיש עשיר, ועם כל הסיפור עם הכבשה, בסופו של דבר שנלקחה, כבשת הרש נלקחה מהעני, ודוד אומר, אוי, זה דבר נורא, הוא אומר לו, אתה האיש, וכמובן כל זה מעדד את הסיפור של אוריה, ואני חושב שהסיפור הזה מעדד מה קורה לנו כשאנחנו מגיעים לעמדת כוח. ודוד בעצם נמצא בעמדת כוח, ויש לו את הפיתוי עם אותה בת שבע, והוא בעצם בוחר מה שנקרא, שהוא לא עומד בפיתוי, שוכב איתה, וכשהוא קולט שבעצם היא בהיריון, הוא קורא לאוריה שנמצא בשדה הקרב מול בני המון, ואומר לו, תבוא מהר, אני רוצה שתבוא לנוח, אני רוצה שתבוא מה שנקרא, טיפה להירגע מהמלחמה. כן, סיפור ארוך, אנחנו לא נספר עכשיו את כל הסיפור נשכב על הרצפה ולא מוכן, בקיצור, אבל הסיפור הזה הוא מאוד מאוד חזק, כי הוא בעצם... השאלה שעומדת כאן היא, מה קורה לנו כשאנחנו נמצאים בעמדת השפעה? האם אנחנו מסוגלים לשמור על האטום? וזה הציטוט הזה, לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. אז זה זה בעצם, אתה בעצם מאחל לעצמך, גם כשמגיעים לעמדת כוח, להישאר במקום של
לב טהור. האמת שאני מאוד אוהבת גם את החלק השני של הפסוק הזה, ורוח חדשה חדש, נכון? אני מצטטת נכון? ורוח נכון חדש בקרבי. העניין הזה של לחדש רוח, כלומר, לא להיות רק במקום של רוח נכון, אלא שהרוח שלנו תתחדש כל הזמן. נדמה לי שזה, שמים זורמים הם אלה שככה משאירים אותנו לא מרכיבים ומחפשים זה. טוב, אני מבינה שהפינה הזאת שאתה מצטלם עכשיו בה, היא מן הסתם מלווה אותך בתקופה האחרונה הרבה, כמתמודד. כן, פינת הזומים. כן, זה פינת הזומים. אני מניחה שאין הרבה כנסי בחירות. יושבות לך על הכתף. אין הרבה כנסי בחירות אמיתיים, נכון? זה רק בזום. לא, הרוב המוחלט בזום, כן. יפה. אז חסכו לך דברים שאחרים עברו. נאמר זאת כך בדיוק היום לפני שנה. אני מדברת על עצמי. אוקיי, עמיחי שיקלי, תודה רבה על הפסוק היפה הזה שהבאת לנו מתהילים. שיהיה לילה טוב. תודה רבה. טוב. ועם ברכת רוח נכון חדש בקרבנו, נגיד גם לכם לילה טוב. תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11. להתראות.